איתי בעסק מלמודו פידלמן רסטורציו ורעיתים עתיקים, אני מוריש לנוח פידלמן, בנו של יעקב, שהיה לי כמו בני שלי. צריך לעזור לאבא עכשיו, נוח. אני רואה שאבא שלי סכים קבל עזרה. כך. אתה יכול להתחיל מתי שאתה רוצה. בלי הסדנה הזאת, גמור. 40 שנה הוא שמה. זה יפה פה. חבל שאני לא באה פה יותר. יש לך זמן לקפה? בחור חדש, אתה יודע עליו משהו? מי הוא? מה הוא? שחרי את היד. שחרי. תגיד, למה באת לעבוד אצלי? עושים דבר כזה. איזה דבר? אבא, העסק שלך מת. מי משפץ ריתים היום? אם אני אגיד לך שיש לך פה משהו בסדנה ששווה את כל החובות שלך, ואת כל מה שאתה עושה בשנה.